לכולם. קמפלי! שמענו. לא, אני רוצה לוודא ששומעים אותי. טוב, אני יצאתי פה באמצע האורגיה, אז... סתם לא. תגידו שזה מוקלט. כן, ליוטיוב, אחי. יותר חזק ויותר לאט. האורגיה, לא הנאום. אני לא שומע. לילך, תשמעי קול. חכמן! אני אגיד את קורי נשמה. אני רוצה להגיד נדב, אתה הפכת את השבוע, את היום האחרון שלי טראומטי מאוד. אוהב אותך, חכמן. גילי התקשר אליי היום, ואני הייתי בטוח שגם הוא רוצה לספר לי מה. וגם הוא ירצה לספר לי מה. רגע, שאני לא מתנצל יותר, מה זה? עכשיו אני מתחיל לעבוד שהיום הזה טראומטי בנסיבות האלה. אתם כאמור הזוג הראשון שהיה ביחד, נכון? כן. הזוג הראשון, ואני זוכר שהכרתי את לילך, את זוכרת מתי הכרנו? בטח, נדב השמיע לי, ברגע שהוא הציע לי שיר, שהוא השמיע לי באוטו כשנסענו למסיבת סיום שלך. מה, במסיבת סיום של הפיתוח קול? במסיבת סיום של חכמן מהשחרור. הייתי בריתוק אז. מוסטוני, מישל. איזה יופי שזכרת! רגע, חכמן, תקשיב. חכמן היה מישל של הביטלס. מה ישמע? לילך אני הכרתי פעם ראשונה במסיבת שחרור שלי שהייתה בנייטלנד ברעננה. אני זוכר שלקחו, שכחו את הפלאפון בזה, ואז אני לקחתי להם אותו ובדרך גשנו והבאתי אותו, אתם זוכרים את זה? רגע, תחזור למשפט האחרון. כן, שכחת משהו וחזרנו אליו. הטלפון שם במועדון ואני לקחתי אותו ונפגשנו בדרך ככה והבאתי לכם אותו. לילך זוכרת. זה היה באוגוסט 2005, מי בדיוק סיים את ההסתדקות ונורא שמחתי שהוא בא לשם. אוגוסט 2005 נהיה לי חם. נשם הרבה. חכמן, יש כאן שאלה מהקהל. מה קורה מבחינת התוכנית האומנותית? האם צריך להתחיל לעבוד על שרירי הירכיים? התלת ראשי, משהו? תוכנית אומנותית, ריקוד, לחתונה, משהו, לעבוד על תנועות חדשות, ריקודים. רק יש טבעת, זה מספיק. אנחנו נעשה לכולם את הכל. אני מאחל המון מזל טוב ללילך ולנדב. אני מת על שניכם, אני יודע שכולם מהחבורה הקטנה שלנו מעריכים אתכם בתור אנשים, וזהו, ואני מאוד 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 שמח, ולא כל כך האמנתי שנדב התקשר אליי ואמר לי חכמן יש לי צריך משהו לספר לך. אבל אני מאוד מאוד שמח שזה ככה, וזהו, זה יופי, וזהו, והמון מזל טוב, ולזכות, וכיף, ואני אוהב את כולכם, אגב, כל מי שנמצא שם, וזהו, אני מצטער שלא זה פשוט משהו שנקבע מזמן, אני עכשיו אחזור פה לאנשים, אבל אנחנו נחזור את עוד את האירוסים, וגם בחתונה, אנחנו נעשה... חכמן, איפה אתה? אוהבים אותך, חכמן, תודה. חכמן יא מלך. ותעשו חיים. תודה.